בתקופתנו זו מתרחשים באחווי העולם ניסים ונפלאות, עד לנפלאות גדולות, ולא רק באופן דלא עושה נפלאות גדולות לבדו, שאין בעל הנס מכיר בניסו, אלא גם באופן גלוי לאין כל. מעין הוא דוגמת והכנה לניסים ונפלאות, בגאולה עתידה לבוא תכף ומיד. עליה נאמר, כי מצ אתך מארץ מצרים, ראינו נפלאות. ולדוגמה, במדינות גדולות וחזקות הולכים ומשנים סדרי השלטון והמשטר לטוב, טוב צדק ויושר. מעין ודוגמת והכנה לתיקון ושלמות העולם בימות המשיח, כולל בנוגע לבני ישראל, נתינת חופש בכל הקשור לענייני יהדות, תורה ומצוותיה. עד יציאתם של מאות אלפי יהודים לחירות, מעין ודוגמת והכנה לקיבוץ גליות בבחינת תאומי החיים זכו בימות המשיח. המאורות במפרץ הפרסי מסימני הגאולה, כמאמר רזל בנוגע למלכויות מתגורות חולו, ובפרדיות יותר מלך פרס, נקי בפשטות על השטח שכולל עיראק, גרה במלך ערבי חולו, וכל אומות העולם מתרעשים ומתבעלים חולו, ואומר הקדוש ברוך הוא להם לישראל, אל תיראו, הגיע הזמן גאולתכם. הוא ממשיך ומסיים בשעה שמלך המשיח בא, עומד על גג בית המקדש והוא משמע להם לישראל ואומר, הנביא, הגיע הזמן גאולתכם. ולעידך, בימים אלה התעצפו אומות העולם, 70 אומות, באופן דירגשו גויים ולאומים יהגו, לעיתון לישראל, ליסטים אתם חולו, לא רק בנוגע לעזר שמון, אלא גם הוא לכל ראש בנוגע ליהודה, כולל ירושלים, עיר הבירה של ארץ ישראל, קריית חנה דוד. בא בשעה שהכל יודעים את התשובה לטענה הזו, המפורשת בהתחלת פירושה של התורה, כל הארץ של הקדוש ברוך הוא היא, ובראו נתנה לאשר ישר בניו, נתנה לנו. הרבה הפלא, היו בכלל זה גם מדינות שדקם להשתדל ולעשות כל התלוי בהם, למען הצדק ויושר בעולם, כפי שראו גם בהנהגתם בקשר למאורות במפרץ הפרסי, באופן המתחייב על פי צדק ויושר, למנוע מצב שגזלה יש מרעהו, מדינה ממדינה חולו, כי גם בעניין זה התנהגו באופן בלתי רצוי ביחס לבני ישראל. ויש לומר ההסברה בזה, שמאורע בלתי רצוי זה אירע דווקא בתקופה שבה רואים ניסים גלויים, על דרך האמור לעיל, שהסדר בעולם הוא באופן של העלם וחושך, ורק אחר כך נעשה גילוי האור. ומזה מובן, שאין להתפעל מזה שרגשו גויים ולימים יגעו, כיוון שאין זה אל הריק, כסימה כתוב כל ריגושן ריק. כיוון שיושב השמיים משחק השם מלאג למו, ולכן עומדים מישראל בכל התוקף, בכל הקשור לשלמותה של ארץ ישראל, ועל אחת כמה וכמה בנוגע לירושלים, ביודעם שכל הארץ של הקדוש ברוך הוא היא, ובראה ונתנה לנו. ושלומר יתרה מזה, שעניין דרגשו גויים ולימים יהגו גופה ומסימני הגאולה, כמו שכתב רשי, שרבותינו דרשו את העניין על מלך המשיח.